מפגשים ביחד עם דודה רוזי. אנחנו כאן במפגש הרביעי בינינו, עם שלל הסיפורים, כמי שבאמת עזבה את החיים שלה, המוגנים והטובים, את הבית, את חשבון הבנק, והפכה לשושנה בגן. לא, זה עבודה קשה להיות לאט, שושנה. לאט, לאט, נכון. אחרי 20 שנה, לאט, עכשיו לאט. עכשיו כן. ואני רוצה לשמוע ממך, בסוף של המפגש השלישי דיברת, על החיבור שלך עם שמעון מכנופיית ליפתא. למען הפרוטוקול ההיסטורי, כנופיית ליפתא, זממה. שנת 84, שנת השמד, היו הרבה כנופיות, היו החבר'ה של המחתרת היהודית, אנשים חשבו שסוף העולם, תשמד, והיו שם כמה קבוצות שניסו לפוצץ את המסגד, ביניהם כנופיית ליפתא, TNT, שמעון היחידי ששילם את המחיר בעבור ה... את ידעת על הרעיונות האלה עוד לפני כן? על ה... על הרעיונות לבוא ולפוצץ את המסגד בירושלים? לא, זה לא יאומן כי סופר. אנחנו שכנים. 20 שנה לא נפגשנו. היינו באותם חברויות. הוא היה בא, אני הולכת. אני הייתי בא, הוא היה הולך. לא נתנו לנו להיפגש 20 שנה. זאת אומרת, מהקטע שאתה נער ועד הקטע שאתה כבר איש, ואז פגשתי אותו... מתי בפעם הראשונה? כשהייתי בחתונה של השותפה שלי, התחתנה פעם שלישית עם בעלה, ואז זה היה חתונה דוסית, אז הסתכלתי בעזרת גברים, וידעתי שזה הוא. הוא היה אסיר בבריחה, ואני באתי, כאילו, הוא עמד עם איזה מישהו שהכרתי אותו, יצאנו לעשן, ואמרתי לו, נכון, אתה ברדה? אמר לי, לא, אני קוראים לי איציק מזרחי. באותו רגע שהוא אמר לי איציק מזרחי, הוא הפליט, כי אני לא ראיתי אותו בדיוק, אחותו הייתה חברה שלי. וככה 4 חודשים הוא בא, יעני, וזה, והוא שואל אותי, מה יש לך עם הבחור הזה וזה, ולא ידעתי. ביום שהוא ניסה להגיד לי שזה הוא, זה הוא, אני מה זה בחייתי ואיתה? אמרתי לו, איך עבדתם עליי ככה וזה? זה סיפור בפני עצמו, הסיפור הזה. התאהבת בו? בטח, הייתה לנו אהבה חזקה מאוד, 20 שנה. 20 שנה ליוויתי אותו. ובזמן... בסוף שהוא השתחרר, נפרדו דרכנו. ליווית אותו כשהוא היה בעצם בכלא? כשהוא היה בכלא, כן. באיזה כלא? בכל הבתי כלא. תני לי את הרשימה בכל זאת. בהתחלה זה היה תלמונד, אחרי תלמונד. זה היה באר שבע, רמלה, כל ה... האישום הרשמי שעליו הוא ישב היה? ניסיון כאילו לפוצץ את המסגד, אבל הוא היה שעיר לעזאזל שלה. מה שאנשים קיבלו באחד הסעיפים, הוא החמירו איתו, כי הוא גם התחצף למערכת. אז איתו... וגם יצאו שני עדי מדינה שהיו, ואחד ברח, והוא היחידי ששילם את המחיר. ואת? ואז הוא ברח מהבית סוהר, ואני פגשתי אותו בזמן שהוא ברח. ואיך מנהלים ככה זוגיות 20 שנה, כשבעצם אהבת חייך עשה את שעשה, כלואה בין סורגים? איך... יש הרבה מאהבים בדרך. אין מה לעשות. בן אדם יושב מאחורי סורג ובריח. אני לא ויתרתי על החברות בינינו, אני לא נטשתי אותו בתור חברה. אני להפך, באתי, דאגתי לו, שיהיה לו קנטינות, שיהיה לו בגדים, שמה שאפשר היה לתת לו, וגם להיות סוער לה... ואני הייתי שם חברה בשבילו. זוגיות היא לא זוגיות, כי גם אני קצת... הסברתי לך שהייתי חיה על הקצה ופחדתי ממחויבות, ויחסים כאלה כנראה התאימו לי שאין בהם שום מחויבות למעבר לקטע הזה. אז הייתי דואגת לבוא לבקר אותו אחת לשבוע, תלוי אם הוא היה ברמלה, לא הפקרתי אותו בתור חבר. מה היה הרגע הכי משמעותי מבחינתך במערכת היחסים הזו? שלי איתו? כן. הרבה נדולים. בן אדם, הוא ירה על שוטרים, מעקבים עברנו, וחוויות, וכל מפגש איתו היינו נחבלים, כאילו, לא נתנו לנו ממש
ליישם את היחסים האלה. כאילו, כל הזמן היה קטע שאם היינו נפגשים או היינו ביחד, מישהו מאיתנו היה נכבל, משהו היה קורה. אני מדברת בזמן שהוא היה בבריחה, גם זה היה מאוד מפחיד וטעון, כי אני פחדתי, הוא היה חמוש. הוא היה בן אדם שמפחיד קצת, אז אני גם פחדתי שאני לא אקלה, אבא שלי עוד היה חי. פחדתי שאבא שלי ידע שאני בכלל... בקיצור, היו לנו יחסים מאוד, מאוד חזקים. וכל זמן שזה היה מאחורי הסורגים. וכשהוא יצא החוצה? כשהוא יצא החוצה אני כבר חייתי עם אביעד, והוא יצא מהבית סוהר אחרי כל כך הרבה שנים, ואי אפשר היה להגביל בן אדם שרצה לחוות חוויות עם נשים אחרות, עם זה. היום אנחנו חברים על הכיפה, כל יום מברכים אחד את השני, אנחנו חברים מאוד טובים. חי בארץ? כן. שומר חוק? כן. את האמת? כן, כן. כן, הוא... מה הוא עושה? הוא עושה עסקים, אבל אין לו, לא יוצא לו כלום מזה. הוא צריך לבוא איתי, לפתוח, אנחנו צריכים לפתוח מפעל של שמחה, להרקיד את העם כדי למתק את הדינים. כי כל הסוד זה לרקוד ולמחוא כפיים. זהו. אנחנו לא צריכים נשק, לא צריכים שום דבר. עכשיו ספרי לי, לרגע אחד, ואנחנו נחזור ככה אל תוך הסיפור שלך, אל הייעוד שלך אחרי 20 שנה שהפכת לשושנה בגן. אנחנו נגע... צעד אחרי צעד, לאט לאט בכל הסיפורים הטעונים. היום, כשאת באה ואומרת, אנשים צריכים לרקוד ולמחוא כפיים. זאת אומרת, כשאת עושה הרצאות ואת עושה סדנאות ואת מלווה אנשים ואנשים פונים אלייך, למה הכוונה בדיוק? שיבואו לרקוד איתי. רוקד, קודר ודוקר זה אותם אותיות. השושנה, אם היא לא רוקדת, היא הופכת להיות קודרת. ואם היא קודרת, היא דוקרת. אז כל הקטע, וזה סוד, שלרקוד, גם רבי נחמן אומר, שהריקוד ממתק את הדינים. וכל מה שהאימהות צריכות עכשיו, זה להתלוות לדודה רוזי, ולרקוד איתי, בשביל העתיד של הילדים שלהם, בשביל העתיד של הנכדים שלהם, בשביל העתיד של האחים שלהם. עכשיו, צו השעה, זה לקום, לא לבוא ולא בתחינות, יש לנו שני דרכים כשיש גזרה על המשרים. אחת זה צום, והשנייה סעודה. וכל המטרה שלי זה להגיע לגן בחזרה עם שולחן ארוך לכל, כדי שאני אשם את הנבואות, בך יחסרו אני אהיה עמי, ונבנתה העיר על תילה. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני. ואת אומרת, בתוך התהליך הזה, שנכון עכשיו לרקוד, מה זה אומר פיזית? לשים מוזיקה ולרקוד, זה ריקוד יותר רגשי, פנימי, למה בדיוק הכוונה? לשים טרנס? כן. למרות שקשה לאנשים להתחבר לקצב הזה. לשים טרנס? ולרקוד ולתת. הנחש, אם אתה לא רוקד, הוא מלפף אותך וממית אותך. ברגע שאתה נכנס איתו לקטע של תנועה, ואתה מתיר את הכבלים האלה, אתה מחלים. אני כל הזמן הייתי היפוכונדרית, אמא שלי מתה מהמחלה, סבתא שלי מתה מהמחלה, ותמיד הייתי בטוחה שאני הבאה בתור. איזו מחלה? מהמחלה, סרטן. מי נפטרה אישה מאוד צעירה, בת 52 וזה. סבתא שלי גם נפטרה צעירה. ותמיד ידעתי שאמרתי, זה משהו שהוא מועבר. אני מאז שלקחתי על עצמי לחיות באמת, ולא לשקר, לא בשבילי ולא בשביל אף אחד, מאותו רגע, שהתחלתי, נפתחו לי כל הזה, ומאז אני רוקדת, ושרה לבורא עולם. וזה הדבר הכי גבוה שאני מצחה, ואני לא צריכה כלום. אדם בתוך עצמו הוא גר, וזה לא משנה אם הוא יהיה בווילה, אם הוא יהיה באיזה צריף, הוא הולך לישון עם עצמו, הוא קם עם עצמו. היום אני מרגישה יותר בריאה, ואני מוכנה לחלוק מהחוויה הזו, ולוכיח לאנשים שאם הם יבואו לרקוד איתי, הם פשוט יתחילו לחיות באמת. כי הרבה אנשים סתם חיים פה. וחושבים שהם באו להיות קניינים. ולבוא? והקניון זה בית המקדש, וזה לא. פשוט ליצור קשר דרך הטלפון, לבוא וליצור קשר דרך הרשתות החברתיות, כן. לחפש את... רפפורט רוזי. רפפורט רוזי בעברית, כן. בתוך הפייסבוק, ליצור קשר, לשיר הודעה באישי, בפרטי, כן. ו... אני יכולה לשיר גם מספר טלפון, אין לי בעיה. 054.
054-344-3559. נשמח, מי שזקוק לחיבוק, לחיזוק, לנישוק, אנחנו פה בשבילו. איזה יופי. דודה רוזי, המון תודה לך על המפגש הזה. גם לך. תודה רבה.